שלום. שלום. חיבוק לכל אחד מכם. אוריה המלאך. אני נתנאל. נתנאל, כולם שמות של מלאכים, מה זה? ואליאור. איך? אליאור. אליאור, איזה יופי של שמות. אז אתם כולכם מכוכב יאיר? כן. אני כל יום שישי בכוכב יאיר. נשחק כדורגל. ואתם שם בצופים, נכון? כן, אנחנו עוברים שם כל שישי. כששיחקתי לא הרגשתי איזה מצוקה, לא הרגשתי איזה... זה היה כאילו פתאומי. כן. אני עשיתי מאמץ של ריצה מהתקפה להגנה, ואז הרגשתי פתאום כאילו שניתקו לי את החשמל מהזרם, וקרסתי. איך אמבונן, אתה דחוף למגרש כדורגל בכוכב יאיר. מה קרה שם? כן, בחור מבוגר, שיחק כדורגל, אני חושב שיש לנו פציעת סוכה, אני מנסה רגע להבין. הבנתי, בסדר. כרגע אתה נמצא לידו? כן. הוא בהכרה, הוא מתקשר, פותח עיניים, הוא זז? לא יודעים בדיוק מה זה. תנסה לצבות לו חזק בשריר בין הצוואר לכתף, איפה שעושים מסאז'? הוא לא מגיב, הוא לא מגיב לזה. הבנתי, הוא נושם באופן תקין? הוא לא נושם עכשיו. שלום, אני מר, אני לא מרגיש דופק. הגעתי לשם ראשון, ראיתי אותך שוכב על הרצפה, עשיתי את כל הבדיקות, הוא הלך והביא דפיברילטור. ידעתם שיש בסביבה? כן, אני תוך כדי עשיתי עיסויים. אחר כך אליאור הגיע. כמה דקות אחריו? דיברה עם המוקדנית של מד"א. יש דפיברילטור. יש לכם דפיברילטור, הם הביאו? כן, כן. יופי, תחברו אותו לדסי. כן, שנייה, הם פותחים. יש מדלקות, נכון. קטעת לי המנשק שמאל, דסים. זה מראה לך לפי התמונה. תגידי לי שהם חיברו, אני איתך על הקו. חיברו. יופי, תמשיכו בינתיים ב-20, אתם לא מפסיקים. בעצם אחרי שתי דקות בערך של עיסויים, הדפיברילטור המליץ על שוק, ונתנו לך את השוק. כמובן... זה הדפיברילטור ממליץ? כן, המפעיל. מה, הוא רואה כשהדופק מפסיק? הוא בודק אם צריך לתת שוק או לא לתת שוק, או להמשיך בהחייה, הוא ממש מסביר לך את כל הפעולות. הדפיברילטור בעצם המפעיל אמר לנו לא לגעת במטופל, שהוא מאבחן את הקצב שלך, ואז הוא אמר לנו בעצם להתרחק כשהוא ממליץ על שוק. בעצם הוא לחץ על הכפתור ונתן שוק. מיד אחרי זה מדדתי לך דופק והיה דופק. כבר הגיעו הכוננים, העלינו אותך לאמבולנס. כן, זה החלק שבו למעשה חזרתי להכרה, כי עד אז כן. אני לא זוכר כלום. כל הרופאים אמרו לי שכמובן שאתם הצלתם את החיים שלי. בפעולה הראשונית שאתם עשיתם, הצלתם את חיי. מה גרם לכם ללכת לקורס הזה? אני כבר מגיל ממש קטן רוצה להיות במד"א, זה החלום שלי, והקשמתי אותו, וגם שלהם. אנחנו סיימנו קורס של שנה, קורס של מד"א. שנה שעברה, ועשינו, והשנה אנחנו מתנדבים. חושבו לך מלחמה, קורסים לשעת חירום, הכי פשוטים, בחינם לגמרי, צריך להתארגן קבוצה של אנשים. יש המון אנשים שבזכות זה גם מצילו חיים. זה ממש מרגש. מרגש מאוד. עשינו משהו. שאנחנו רואים אותך פה. בנס אחד גדול, נכון. אני חיכיתי הרבה זמן לפגוש אותך. אני באותו לילה לא הצלחתי אפילו לישון. נו, ברור. זה היה מרגש, כן. ממש. שבועיים לפני שזה קרה, לבת שלי נולדו תאומים. אז גם התאומים זכו לקבל סבא, כי הם לא היו מקבלים אותי. בריאות. המון, המון, המון. תודה, שירבו כמוכם. תודה רבה. צריך לתת לכם חיבוק, לכל אחד מכם. חמודים.